היום זה פטירת מורנו ורבנו רבי ישראל סלנטר. הוא עלה לישיבה של מעלה בערב שבת קודש, פרשת משפטים, כ"ה שבט תרמ"ג. ראית כבר כמה שנים זה? לפני 140 שנה. תרמ"ג זה איזה דבר זה? אומר, היה ההסתלקות הייתה ביום שישי, דחו את הלוויה ליום ראשון. במסע הלוויה הספיד אותו הסבא מקנם, התלמיד שלו, רבי ישראל סלנטר. אומר, לא לחינם נפטר רבנו דווקא פרשת משפטים, רבי ישראל סלנטר. למה? היה מדקדק מאוד במצוות שבין אדם לחברו, שהוא ייסד אותם פרשת משפטים. עיקר עבודת האדם בעולם מתבטאת במצוות שבין אדם למקום. אנשים מחמירים כל מיני איסורים, ספק, זה לכלב תשליכון אותו. אומר, אבל יש מצוות שבין אדם לחברו, זה לא כל כך נתפס לפעמים בעיניים הלכתיות, לא. לכן, הרב שהיה כל כך מדגדג בין אדם לחברו, איש מוסר גדול, אומר, סלק לבית עולמו פרשת משפטים שעוסקת במצוות שבין אדם לחברו. אחרי מתן תורה, ואלה המשפטים. למה אמר וב? מה אלה ממתן תורה? גם אלה מהר סיני. למה? להטביע בתוכנו. כמו שמצוות בין אדם לחברו ניתנו מסיני, גם מצוות שבין אדם לחברו ניתנו מסיני. ככה אמר אותו בלוויה שלו הסבא מקלם. לא לחינם, אז הייתה הלוויה גם פרשת תרומה, שעוסקת בארון העדות, שמכיל לוחות הברית. רבי ישראל סלנטר היה נכון, הפיץ בעולם את ערך המצוות בין אדם לחברו, אבל גם כן שימש כארון התורה של הדור. הגאון מווילנה כותב שכל עבודת השם תלויה בתיקון המידות. יש לבוש, כל החטאים מושרשים במידות. עיקר החיות של האדם זה שבירת המידות. אם אדם לא מתקן את המידות שלו, אז למה לא חיים? זה אמת. המידות הטובות זה התשתית והיסוד של לימוד התורה ועבודת השם. והוא זכה לזה, רבי ישראל סלנטר, הוא אבי אבות המוסר. כולם היו הולכים לאורו. אומר רבי שמשון קרליץ, הוא אומר שהוא למד בישיבת מיר בפולין, תחת המשגיח רבי ירוחם לבוביץ'. אומר, במוצאי שבת, בשעה לילה מאוחרת, צילמו רבי שמשון ללמוד, הלך לערב בפנימיה. הבחורים פסעו לאט לאט ברחוב מיר, בשכונת, במיר. ולפתע הגיעו לאוזניהם קולות, צעדים מהירים. חששו, מה זה? פתחו במנוסה. גם הם הרודפים, הצעו צעדים אחריהם, רצו אחריהם. נכנסו פנימה, נעלו אחריהם את הדלת. שומעים על הדלת. דופקים חזק. כמו שוטרים, אימו לפרוץ את הדלת. בלית ברירה פתחו הבחורים את הדלת. אומר, שוטרים לבושים מדים. אומר, תביאו תעודת זהות. כל הבחורים, היה תעודת זהות, מלבד רב שמשון, לא היה לו. אמר, הסביר, תעודת הזהות שלו מונחת בחדר, בפנימיה. השוטרים לא קנו את התירוץ, ליוו אותו לחדרו, יצג בפנים את התעודה. והביא להם. הציג את התעודה. למחרת בא המשגיח רבי ירוחם ליבוביץ', אומר, מוריי ורבותיי, היום בבוקר נערכה ישיבת הנהלה, ביקשתי לסגור את הישיבה. החלטה סופית טרם נפלה, אבל אני רואה כל טעם בהמשך. התלמידים, מה קרה? מה? הם טמאים. אומר, אתמול אמרו לי, איך ייתכן שבחורי ישיבה מניחים ללכת לבד עם שוטרים באמצע הלילה? איך לא חסתם על החבר שלכם? רבי שמשון קרליץ, איך נתתם לו ללכת לבד? בלי מוסר לא שווה תורה. לכן, מעכשיו, אני מבקש מכם, תשימו לב, איך לעזוב ילד תמיד לבד אצלנו, ללכת לבד עם שוטרים.
היה מוסר גדול. טוב, זכותם יגן עלינו. היום זה גם פטירת חכם שאול שרבני, בנו של מורנו רבי